הגעתי לפתח הזה של האולפן על הפתוח, עוד פעם בחירות, עוד פעם אתה פתאום חכה לראות פתאום איזה תמונה, עוד פעם גנץ, ראש ממשלה, אבל... לא, ערב טוב חברת הכנסת מאי גולן. ערב טוב בועז. רשמית אותו, אבל זה אפשר להגיד כבר, זה סגור בכל מקרה, גם אם גנץ היה ראש ממשלה, חברת כנסת. אמרנו את זה קודם, לא בשידור, אבל עכשיו נגיד את זה בשידור, מזל טוב גדול. תודה. ואני כבר מעכשיו מאחל לך להיכנס לרשימה הארצית בבחירות הבאות. בעזרת השם. זה אומרים שזה כבר, לזה צריך כבר לרוץ עכשיו. כן. אנחנו גם הרווחנו, אתה יודע, אנחנו לא צריכים יותר מוניות, יש לה נהג, חגיגה, תעשמי אותם בדרך. זהו, יופי, בהצלחה, באמת בהצלחה רבה. אפרופו מוניות, חייב להגיד לך, נסעתי בדרך לפה עם נהג בשם, אני אגיד עוד מעט לשמוע פרטי מקדישי מירושלים. הוא אומר לי, תקשיב, לא הצבעתי אף פעם בשום מערכת בחירות, זו המערכת בחירות הראשונה שהצבעתי. אמרתי לו, בעד מי הצבעת? הוא אומר לי, בעד ביבי. אמרתי, לא יכולתי לסבול, מה עושים לו? עד אז לא עניין אותי, אומר. ואתם משאירים אותי בדיוק על מה שכותב כאן שני אורלה, שאני כבר אדבר על זה, אבל מאי גולן, קודם כל, הצלחה אדירה, גם נכנס דקה 90 לפריימריז בליכוד, בפער גדול, הכרזת כאן לראשונה שאת מתמודדת. נכון. וגם כניסה מרשימה, גם עשתה עבודה, אני צריך לומר את האמת, עשתה, לא אומרים שיפחוש אדם בפניו, אבל באולפן, ליד כולם אפשר. אבל עשתה עבודה אדירה גם ברשת החברתית, כל הזמן הלחיצה את כל העולם, שחייבים ללכת לבחור ולבחור ולבחור, מרוב שהיא עצבנה ואי אפשר כבר לראות את הפוסטים, הלכו לבחור. כן, אז קודם כל איך ההרגשה, מה עושים, לאן הולכים? תראה, אני אשקר אם אני אגיד שהדבר הוא קל עד הסוף, כיוון שלא היה זמן רגע לעצור ולנוח ולהבין. כן, בלילה גם היה ראש ממשלה אחר. נכון, נכון, קמנו, הלכנו לישון עם ראש ממשלה שכבר מכריז וזה, אבל בקושי הלכנו לישון לזכותנו יאמר, אבל תראה, האמנתי, כששאלו אותי מראש, איך את רצה, אתה יודע, במקום שהוא 32, איך את רצה בנציגות כזאת, הרי יכולתי לבחור מחוז, יכולתי נכון, לבחור נכון. משהו משבצת שהוא יותר קלה. יותר ריאלית גם ברשימה. ובחרתי במודע ובמתכוון במשבצת הצעירים שהייתה מראש במקום 32, כי האמנתי שהליכוד, שהוא חלק כל כך אינטגרלי וחשוב מעם ישראל, יגיע ליותר. ובימים האחרונים, אתה יודע, כלי התקשורת אמרו לי, את יודעת שזה לא יקרה, את יודעת שיקח לך זמן, את לא מאוחזבת, כבר שאלו אותי, את לא מאוחזבת על כל מה שהשקעת. אמרתי חד משמעית, הליכוד ייכנס ביותר מ-32 מנדטים. תראה, אני מאוד מתרגשת, אבל אני בעיקר מתרגשת מהעובדה שאני אוכל לפעול למען עם ישראל, שאני אוכל ליישם את הדברים שאני מאמינה בהם, את האידיאולוגיה שנאבקתי עבורה כל כך הרבה שנים, את המאבק שלי בדרום תל אביב אל מול ההסתננות הבלתי חוקית, שזה מאבק שהוא בדמי, אתה יודע את זה. ומה שאני באמת מקווה, באמת באמת מקווה, זה שהשותפות הקואליציונית שלנו עכשיו, במיוחד במסע ומתן הקואליציוני, יהיו שותפות קואליציונית בימין בסיסי, טבעי, ואתה יודע, יהיו חלק אמיתי ממחנה הלאומי. זאת אומרת, לא יבואו, היה לנו קשיים מאוד לא פשוטים, ואני לא רוצה לדבר, כי אנחנו באמת במסע ומתן קואליציוני, אבל קשיים מאוד לא פשוטים. עכשיו אין דף מסרים של ביבי, אפשר לדבר? אף פעם לא היה לי דף מסרים, בועז. וירטואלי, היה דף וירטואלי. אתה יודע, טוב, הקמפיינר הכי טוב, ביבי משהו עשה הקמפיינר הכי טוב, צחק על כולם. על זה אין ויכוח. ושם אותו מול לפיד, זה הקמפיינר שלהם, זה בכלל טוב. ובאיזה נסיבות? עם פשקביל שנקרא כתב חשדות שהיועץ המשפטי פרסם נגדו, עם מסע תקשורתי בלתי פוסק נגדו, עם אמירות... עם הביקורת שלנו על עזה. אני אומר... יש לא משנה, יש הרבה כל מיני חיבורים. אני אומר, מכל הכיוונים, ותראה איזה תוצאה... דרך אגב, זו התוצאה הכי טובה שהליכוד קיבל אי פעם כשרץ בראשות נתניהו. בבחירות ב-96 הליכוד קיבל 32. נכון. זה היו בחירות ל... ישירות לראשות הממשלה, אבל במקביל נכון, באותו נכון. יום היו בחירות לכנסת, והליכוד קיבל 32. והפעם 35. ועדיין אני מבין ש35 עוד מוביל אל כחול לבן בפער. לכו תדעו מה עודיין קולות החיילים, זה מעניין, אבל בטח לא יהיה מפלגה השנייה. יש סיכוי לקבל 36 עם קולות החיילים? אגב, אומרים שכן. אומרים שכן, יש סיכוי לקבל 36, היו אתמול אפילו... אז אפשר עוד פעם עכשיו מריבות עם בנט על הקולות האלה. מי כן, בוא נעשה עוד פעם יריבה נגמש. עוד מעט תדבר על בנט. כן, אני רוצה... אגב, אני טעיתי, אני... רגע, סליחה, שנייה. כמה אחוז מהמעטפות הכפולות הליכוד צריך לקבל כדי שיהיה לו את המושב ה-36? זו שאלה טובה, אני... אני לא יודע, אני לא יודע את הנתון. אני גם לא יודעת בדיוק את הנתון. לא יודע את הנתון, נבדוק אותו מתי עם הכתבים שלנו, אבל... אבל בטוחה שזה קיים, כלומר... כן, זה קיים. חד משמעית זה קיים. טוב, חברים, אני חייב לדבר, כי אני לא ישנתי מאתמול דרך אגב, שלא נרדם כאן. גם אני לא ישנתי כל הלילה. אבל נראני מאוד, אתה יודע, אני צריך לומר. אני בבחירות בארצות הברית, בבחירות בבריטניה, עשרות שנים, לא ישן,
הבחירות בבריטניה זה תמיד יום חמישי. נראה לי שגם גנץ לא היה שם. הבחירות בבריטניה זה תמיד יום חמישי, אז אין בעיה, כי יום שישי לא עובדים. אבל הבחירות בארצות הברית, כמו אצלנו, יום גימל. גימל. טוב, שני אורלש, אני לא אקרא את כל מה שהוא כתב כאן, כי זה יותר ארוך מהנאום של גנץ. אבל פותח כך, בבחירות האלו מעל הכל רואים בבירור שהעם בז לכל אלה שרוצים את ראש הממשלה בצד מחשבות בכדי לנסות לעשות הפיכה בלתי חוקית במדינה ולהפיל את ראש הממשלה מהשלטון. טוב, אני למשל בטור שלי במעריב השבוע הולך להתייחס בדיוק לסוגיה הזאת. לרדיו אתה חוזר השבוע, נכון יורם? זה כבר לא תעמולה. וגם כתבתי על זה רבות בחצי שנה האחרונה. אבל קודם כתבתי אם, עכשיו זה כבר לא אם. תראה, לא יכול להיות שהממסד המשפטי יגזול מהעם את ראש הממשלה שזה אתה נבחר בהצבעה מסיבית ולא סתם, אלא בפעם החמישית. לא יכול להיות דבר כזה. והדרך הכי טובה למנוע את זה, זה שימוש בחוק החסינות. לא צריך חוק צרפתי, לא צריך חוק טורקי. יש לנו חוק חסינות, צריך רק להפוך אותו. פעם חסינות, כלומר לכל אחד, לכל חק יש חסינות, אלא אם כן מסירים אותה. היום המצב הוא הפוך. צריך חק לבקש את החסינות, ואז צריך להצביע ברוב. 61. כדי, לא, לאו דווקא, רוב מהמצביעים. לא 61. אז קרלי, אבל לא הייתה ביקורת של בגץ פעם על זה, אני כבר לא זוכר. זאת אומרת, זה תמיד, בכנסת הרי אנחנו יכולים לעשות הכל. הפחד הוא מהחברים שלך, מה שאתה קורא הכנופיה המשפטית. תראה, אני זכור לי, לא, סליחה שאני לא זוכר. אני אגיד לך בדיוק. היה עניין עם פלטו שרון. כן. שהסירו לו את החסינות. כן. ולמה ביטלו את העניין? משום שאמרו שלא כל חברי הכנסת קיבלו עותק מכתב האישום שהוגש נגדו. אתה מבין? על העניין הזה, לא שאפשר לפסול החלטה ללא פגם של אי הסרת חסינות ממישהו. זה בגץ עד לשם לא הגיע. עדיין, לך תדע. אבל נכון לרגע הזה, הכלי המשפטי הפשוט, בלי שום מהפכות, בלי שום דבר, זה הכלי של חסינות. אי הסרת החסינות כדי למנוע את הביזיון, את החרפה של לגזול מהעם, ראש ממשלה שזה אתה נבחר. אני רוצה להגיד פה משהו, תראה, אני חיית רשת, כפי שאתה יודע, ואני חובה באמת טוקבקיסטים, אתה יודע, עם פה מהמלוכלכים שאנחנו מכירים, 10 שנים של מאבק בהסתננות, אין שם שלא קראו לי בספר, אבל מעולם בועז לא ציפיתי לכזאת הסתה פרועה נגד ראש ממשלה מכהן. אני אומרת לך, השם עדי, כמו שנקרא, לא האמנתי שאני אחשף לכזאת שנאה נגד ראש ממשלה, אתה יודע, אני, הדברים שאמרו עליו... ובסך הכל, על פי כל קנה מידה, ראש ממשלה טוב. נכון, נכון. גם אם אתה לא מסכים, דודה... אף אחד לא, בדיוק, אף אחד לא נקי משגיאות. אבל להגיד על נתניהו שהוא ראש ממשלה לא טוב כראש ממשלה, זה שיא הטמטום. לא, אבל הפכו את האיש לבוגד. ממציא אנשים שקראו את הרגע של אברי גלעד היום, כן. אמרו דברים על בנו. אתה יודע, אנחנו היינו, זה היה פשוט גנץ טבעי? זה היה פשוט לפיד טבעי, זה כאילו, זה היה, כאילו היה לפתוח מהדורות חדשות בערוצים המסחריים, ולראות, אתה יודע, תקשורת בשירות פוליטי אחר, כזה או אחר. אני אתמול, ארדואן ופוטין קוראים לו. רק במשפט, כן. רק במשפט להגיד, שהעובדה שנתניהו ומפלגת הליכוד ניצחו למרות כל ההסתה הפרועה הזאת, אני רוצה להגיד לך, זה עידן מבורך שבו אזרחי מדינת ישראל לא אוכלים יותר את כפית הרעל של התקשורת. וזה ילך ויגבר, וזה ילך ויגבר עם הצעירים. לא רק שלא אוכלים, אלא זה פעל כבומרנג. נכון, ולמי אני מודה על העידן המבורך הזה? לטראמפ. ולמה אני מודה לו? כי אם יבחרו, טראמפ הביא מודעות עולמית, לא רק לאזרחי ארצות הברית או לישראל, מודעות עולמית שהפוליטיקלי קורקט לא אוכל יותר, שהתקשורת לא מנצחת יותר, שהפייק ניוז לא קונה אף אחד יותר, ועם ישראל מבין שהכל שלו נחשב. אלי אביטן כותב לך ממלכתית בהצלחה, וחיים עזרא כותב, מאיה, אני אוהב אותך, תמכתי בך, אמשיך לתמוך בך, כל הכבוד. יש לך פה ים בתגובות, אם אנחנו נתחיל לקרוא את האהבה, אנחנו לא נסיים כאן היום. המון המון, אני מציע שאחר כך תיכנסי לקרוא. אני כבר לא מדבר כאן, את רואה על מה שהולך כאן? אתם מי, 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 זה נהיה לי כמו יו, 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 יו. אבל מה הולך כאן, כן. שים לב שערוץ 20 הצעיר, והקטן מבין כל הערוצים של הטלוויזיה, לטענתם, הצמיח לנו חקית. כן? היא בסך הכל תקשורתית, פומבית, צמחה כאן.
האמת שאני... ואולי גם איתמר בן גביר. הוא לא צמח. כן, הוא צמח, הכל צמח פה. יש פה צמחים, יש פה גם מין הצמח עם הסקר שאפשר לדבר עליו, זה סקר של צמחים. ממש צמחה ציבורית בערוץ הזה. כן, טוב חברים, אנחנו צריכים לצאת להפסקה קצרה, רק עומת אנחנו נקרא גם את התגובות היפות שלכם, את השאלות שלכם, ענייני בגץ עוד מעט, עוד מעט בגץ, זה מעניין מאוד את הציבור. הפסקה קלה ואנחנו שווים לכם. האולפן הפתוח, אנחנו חברים את הוצאות האמת, סתם לא, הכל כבר ידוע, הכל כבר ברור. לא נכון, בן ישכחו את השקעה, אמר היום שעוד לא גמרו לספור את כל הקולות. אבל דיברנו על האמת. ויכולים להיות שינויים, וכל מיני דברים יכולים לקרוא, והתפתחויות פוליטיות, אל תגיד. לא אומר. אם בניץ' קחוטצ'קה אומר משהו, במיוחד בפוליטיקה, אז הוא יודע מה הוא אומר. יש לו הרבה ניסיון, ידע. צודק, הוא גם ראש ממשלה עכשיו. פוליטיקאי ככה. הוא היה ראש ממשלה בלילה. סתם הוא היה ראש ממשלה? כן, ניסה להיכנס את השמיים. אגב, אני ראיתי במרשתת... אני הבטחתי לעצמי שאני לא מסתרבת עליו, אבל הוא לא יכול. במרשתת ראיתי ככה תמונה של בניץ' קחוטצ'קה, מתחת כתוב ראש ממשלה, בין שעה 8:00 ל-8:30. אבל גם זה לא. בין שעה 10:00 ל-10:30. והמשפט שהכי צד את אוזני אתמול היה, אני אהיה ראש ממשלה של אלה שבחרו בי, ושל אלה שלא בחרו בי, ובסוף הוא לא ראש ממשלה של אלה שכן בחרו בו. שואל את עצמי, מה? יורם, אין לך מושג כמה השם הזה תפס. אני יודע, אתמול הייתי במטה הליכוד, ואת עוד לא הושבעת, זה בסדר. לא, אני לא יכולה להגות את זה. טוב, זה... תראי, זה על בסיס בני חוטה. בני חוטה? אז בניצ'קה, חוטצ'קה. חוטצ'קה. בני חוטה. הכל בני חוטה. טוב, חברים. שקד מועלם שואל מה יהיה עם בגץ, ואני, הנושא של החוק והכל, אני חושב שהפעם גם אגב לא צריך את כחלון, בשביל להעביר את זה, ואני אסביר גם למה אני חושב. נכון. כי יש מספיק. יש 61 בלעדיו. איחוד מפלגות הימין בוודאות הולך על זה, זה חלק מה... שנייה. החרדים בוודאות. יש. כי הוא הכניס להם את חוק גיוס. יש 65, לכחלון יש 4. הסיפור גמור. זאת אומרת, יש 61 בלעדיו. עכשיו השאלה היא באמת, וכאן שואלים, האם זה הדבר הראשון שהממשלה תעשה? הממשלה... חייבת, אחרת היא לא ממשלה. הממשלה פה, עוד מעט תשאל את הממשלה. ממשלה זה מלשון לשלוט, ממשל. עכשיו, כל עוד הממשלה לא עושה חיסול ממוקד, לא של בית המשפט העליון, של הדיקטטורה של בגץ, באמצעות שני מכשירים, אחד משני המכשירים, אחד, תיקון, תוספת לחוק יסוד השפיטה, או חוק יסוד נפרד, הפרדת הרשויות, וקביעת סמכויות מערכת המשפט במשפט הציבורי. עכשיו, זה ממש משימה קלה ופשוטה. הדיקטטורה של בגץ עומדת על 4 יסודות. היסוד הראשון, ביטול זכות העמידה. זאת אומרת, כל אדם מהרחוב, גם אם לא קרה לו שום דבר, יכול לבוא לבגץ ולהגיש עתירה. 2, בסדר, הוא הגיש, אבל מה בגץ יעשה עם העתירה? אם הוא יכול לדון בה? היסוד השני, הכל שפיט. כלומר, יש לנו שתי יסודות עכשיו. כל אחד יכול לבוא לבגץ עם כל דבר, ובגץ יכול לפסוק בכל דבר עם הדגשה מפורשת בפסיקה וכל עניין פוליטי. הדבר השלישי, סבירות. בגץ היום פוסל כל מעשה שלטוני ללא יוצא מן הכלל, גם אם הוא חוקי, גם אם הוא נעשה בסמכות, גם אם הוא נעשה על פי ההליכים המקובלים. ובעיקר אם הוא ימני. כן. אלא אם כן, הדבר, לא, זאת אומרת, אם הוא לא סביר בעיניו. פשוט מאוד, בא שופט ואומר... ומי קובע מה זה סביר, יורם? זה מה שהוא אומר, זה מה שיורם אומר, בדיוק הבעיה. זה השאלה טעם, זה היה בשביל טעם, לחמם אותו. הבגץ, עכשיו... אבל הם יותר חכמים מכולם, יורם. רגע, והיסוד הרביעי, אין לנו אף חוק יסוד. ויש לנו כבר איזה 14 חוקי יסוד. אין לנו אף חוק יסוד שמקנה סמכות לבגץ לפסול חוקים. ולכן, אותו חוק יסוד שפיטה או חוק נפרד, צריך לבטל את 4 היסודות הללו של הבגץ. הוא בא גואל לישראל, וזה פשוט, וזה צריך רק דבר אחד.
שלוש פעמים 61 ח"כים לפחות להצביע בעניין הזה, חסל סדר הדיקטטורה של בג"ץ, וסוף סוף הממשלה תוכל למשול. ואני מהמר שבנימין נתניהו לא יעשה את זה. יקרה, יקרה. מאי, אחד הדברים שאת הכנסתם על הכנסת, שרצת לכנסת, שאמרת שאת הולכת לשם, זה עניין של בג"ץ, דיברנו על זה כאן. זה לא אחד הדברים, זה הדבר בו. אז קודם כל אני רוצה להגיד שאין לי אלא לחתום כמה חתימות על כל מילה והעברה שיצאה מפיו של עורך דין שפטל עכשיו. כמה חשובים הדברים שלו, כמה מהותיים וכמה קריטיים להמשך עתידה הבטוח והיציב של מדינת ישראל. ראה סוגיית המסתננים. אמת, ראה סוגיית המסתננים. כשאני באה ואומרת בועז, אני אבוא ואלחם על סוגיית המסתננים, מה נגזר מזה? נגזר מזה בעצם הכל. כל המהות של התנהלות תקינה של מדינת ישראל, ואני מדברת על ההתיישבות, ואני מדברת על הגז שתקוע באדמה, ואני מדברת על, על ההיענות שלנו לטרור, ועל הריסת בית מחבל, ועל הריגת מחבל, הכל הכל נוגע ועל בחזרה. ועל הזכות של אקוניס למנות לוועדה את מי שהוא רוצה כפי שהחוק מתיר נכון. לו. אמנם זה לא הדבר הכי חשוב בעולם, אבל יש בזה משהו סמלי, מהותי, באמת. דברים כאלה. אני אומר לך, ואם כבר על משהו סמלי, רגע, ואם כבר משהו סמלי, הנה בגץ ממש לא מזמן קיבל שתי החלטות. אחד בזוטות ואחד ברומו של עולם. זוטות כפה על כחלון להעלות את המס באיזה 200% של החלב. על, לא, לא. על סיגר, על טבק מתגלגל. כן, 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 החלב. זה קטנות. אז אומרים, בסדר, טוב, זה לא נורא, זה דבר קטן. אבל מיד, שבוע לאחר מכן, הוא אילץ את נתניהו לוותר על תיק החוץ שהוא מחזיק אותו בצורה כל כך טובה, ראי יחסי החוץ של המדינה בארבע שנים האחרונות. למה? כי זה לא סביר בעיני בגץ. כן, לא סביר בעיני בגץ שנתניהו יהיה שר הביטחון ושר החוץ. אבל יש לנו חוק יסוד הממשלה שלא מגביל את מספר התיקים, לא שראש ממשלה ולא כל שר אחר בממשלה יכול להחזיק. אני זוכר בממשלה הראשונה של הליכוד אחרי המהפך, שמרו חמישה תיקים לשינוי, לדש, חמישה תיקים, ומינו זמנית שר, את יורם ארידור, שטיפל בחמישה תיקים. אבל אז היה לנו בגט שפוי, שלא העלה בדעתו הכי פרועה לבוא ולומר לבגין, מה זה אתה נותן חמישה תיקים בידיים של יורם ארידור? הוא היה גבוה מאוד, הוא יכול היה לעשות חמישה. תן לי רק לסכם. כן, חצי משפט, כן. חצי משפט, כי באמת לא רציתי להפריע לעורך דין שפטל. הוא יפריע לך. לא, אבל כשאומרים שניכם דברי טעם, אני משתדלת לא להפריע. באמת דברים חשובים. זו המהות שלי. מה שדובר פה, מה שאמר פה עורך דין יורם שפטל, זו מהות הכניסה שלי לכנסת. על זה אני מתכוונת להיאבק בו, אז אני רוצה שהצופים יבינו את זה. זו בעיניי הערכיות של הדמוקרטיה האמיתית שהופרה בגסות על מי שאמור לשמור על הדמוקרטיה, על מי שאמור לשמור על המשפט, על הצדק. אלו האנשים שמתנהלים היום כדיקטטורים. אני יודעת שאומרים לי, את לא יכולה להגיד את זה, את חברת כנסת עכשיו. את יכולה. זו האמת. זו האמת. וכששפטל תמן בעצם את המושג דיקטטורה משפטית, אין, אתה יודע, אין תחושה יותר שייכת למושג הזה מאשר מה שקורה כאן במדינת ישראל. ואני מקווה, בעזרת השם, שאני אכנס לכנסת ואני אהיה עדה לפסקת ההתגברות, לצורה שבה... לא פסקת ההתגברות, כן, זה אתה, רגע, אני רוצה, טוב שמה. הוא אומר, זה קטן מדי, תראו, קטן מדי, הוא אומר. להתחיל לפחות בפסקת ההתגברות. ממש במשפט, בואו נתקדם, כי יש לנו המון שאלות. יורם. מילה. הוא רוצה הכל, כי למה? אין אף חוק יסוד שמקנה לבגץ סמכות לפסול חוק. אז אנחנו נבוא עם פסקת ההתגברות. מה זה פסקת ההתגברות? אנחנו מודים בזה. אנחנו מכירים בבגץ איך שהוא רשאי לפסול חוק, ואנחנו יוצרים סדר דין כיצד לבטל את הפסיקה שלו. חוק משילות. טוב, חברים, יורם צורפי כותב, אם אפשר לשאול בעניין הימין החדש כמה קולות צריך שייכנס ועל חשבון מי. אנחנו נדבר רגע על הקולות ומיד על המצב הזה שהימין החדש הגיע אליו, וגם איחוד מפלגות הימין שלטעמי, גם הם כשלו. צריך לומר את האמת, אני אמרתי שיהיו עם 8 מנדטים, אבל הקמפיין שלהם לא היה כל כך טוב, עוד מעט אנחנו נדבר על זה שנייה. שנייה, שנייה, רגע, שנייה, שפטל. בנט לפחות, לפי מה שאנחנו רואים עכשיו, צריך מהחיילים. 14, מעל 14 אלף קולות, פייגלין צריך 38. לא, פייגלין לא נכנס לכנסת. זה גמור הסיפור הזה נראה של פייגלין, למרות שהרבה צעירים יותר
יש לי שאלה, שאלה כמה מעטפות כפולות יש? 280 אלף. אם נחלק לפי הבחירות הקודמות זה בעייתי, אבל אי אפשר לדעת. יהיה חבר הכנסת ה-21, כמו ששנינו נהיה חברי כנסת. יכול להיות, אבל מצד שני, בסדר, לא, בצבא הוא חזק. בצבא הוא חזק. אמרנו שהוא חזק גם בזה, כולם סיפרו לנו שהוא חשיבה, 8 מנדטים. שר אוצר. ומה שקרה, שבן אדם הגיע לקלפי, ושהוא הסתכל על הפתקים, בואו, צריך להגיד את האמת על השולחן, שהגיע לפתקים, הוא אמר, חבר'ה, בואו, זה במלא שטויות נושא וכלכלה, מה, הוא יהפוך את הכלכלה? הרי לא יהיה ראש ממשלה. סמים עכשיו, ואני גם, אני, אתה יודע, אני גם בז לאלה שאומרים לי שהגרס זה לא סמים. משטרת ישראל עוצרת על זה, זה לא סמים. לא באמת, זה. די כבר, לא יכולים ללמוד. די, סמים, זה מוגדר בחוק כסמים. בסדר. אז מה, בוא נעשה עכשיו באור אדום, נגיד די. בסדר. חבר'ה, יש חוק, זה החוק. רגע, אבל הוא בעד ביטול החוק. אנחנו, אני לא מדבר, אני לא מדבר, אני לא מדבר, אני לא מדבר על עניין של חולים. זה בכלל לא שאלה. אני מדבר על הדבר הזה שהפך פתאום כל אחד שמחשש בבית, שהוא חושב שמחר עכשיו הוא יכול חשש. אתה יודע מה, אני אגיד לך אפילו יותר מזה לגבי חולים. אני לא מבין איך פתאום יש לך איזה 200 אלף איש בארץ שהם נזקקים רפואית לרפש הזה. אני לא יודע את הנתונים. נזקקו תמיד, רק עכשיו הפשירו להם את הדרך. 200 אלף פתאום. אז בואו נדבר, אבל רגע, בואו נדבר רגע על הימין החדש. הימין החדש, שהאלטרנטיבה שלו הייתה... אכזבת המחנה הלאומי. לחלוטין, לחלוטין. אכזבת המחנה הלאומי. וצריך לומר שהקמפיין שלהם, דיברנו על זה כאן גם, המסע פרסום שפטל, דיברנו על זה כאן הרבה לפני, היה גרוע. היה גרוע. כל הנושא של הסרטון ההזוי הזה של הילד. השירים ביחד. משפט בחיד אתה, תקשיב. אתה הופך... אתה אחרי שהצבעת לליכוד, פתאום הכל לא. אתה הופך סיבה ותוצאה. הקמפיין הלא גרוע, אבל החריג בא בעקבות הצניחה בסקרים. הצניחה בסקרים באה בעקבות המהלך המטופש של אנשים חכמים. אז אם אתה צניחה... זה הכל. קודם כל... אבל לא הייתה לברה, הקמפיין, המסע היה טוב. קודם כל, בוא נסכם... המסע ניסה להציל. הוא לא הגורם לתבוסה. נכון. מסע טוב לא מביא אותך לסף אחוז החסימה. בוא, חבר'ה, אל תבלבלו. זה מפלגה. אני מזכיר לך, כשבנט הביא 12 מנדטים, כולם הביאו את האיש יחסי ציבור שלו, אמרו, תראו איזה... אבל תמיד זה ככה. ובצדק, היה לו מסע פרסום נהדר. להצלחה. עכשיו הוא היה גרוע. וגם אגב אלונה ברקת, גם אגב על הנושא של אלונה ברקת, שאתה קורא ברשת החברתית, זה לא מה שאני, אני גם חושב ככה, אבל שאתה קורא ברשת החברתית, אומרים למה שמנהלת בעלים של קבוצת כדורגל, פתאום תהיה חברת כנסת מיקום כזה גדול, פתאום מביאים איזה מישהו, אני חושב שאם אלונה ברקת מתאימה להיות שרה, כי הם בטח מה שהם תכננו, עם כמות מנדטים גדולה, אז יאן קלי שחר יכול להיות ראש ממשלה, הוא עשה קצת יותר בכדורגל. אם זה עובד ככה, לא יודע, לא נראה לי העסק הזה. בוא אני אגיד לך משהו בתור חצי הלצה. הסיבה שהליכוד קיבל כל כך הרבה קולות בבאר שבע, זה שכל אלה שחשבו בשלב מסוים להצביע בדלונה, הצביעו בדליכוד על מנת שהיא תחזור לפועל באר שבע במשרה מלאה. איך שהפועל באר שבע נראית, היא צריכה לחזור באמת במשרה מלאה? בכל זאת, הם גומרים את העונה מקום שני. הם היו באיזשהו שלב במקום. כשהמתחרה שלהם היא מכה בחיפה הקבוצתי, ככה נראית, אז זה לא קשה כל כך. בשלבים רבים הטילו ספק אם הם יהיו בבית העליון. טוב, חברים, הפסקה אחרונה, אנחנו מיד חוזרים. יש פה צחוקים היום. היום נחמד, הרב אבישי שמצטרף אלינו. החובה הרגילה שלנו כאן, לא זכות, זו חובה, ליז כותבת, בועז, לא לשכוח את הטרור המושתק, יש לי קבוע, מודפס, טרור מושתק, הנה, ממש בקצרה, אפילו מי לדבר על זה יותר מדי. אני יכול לשים של אתמול, אף אחד לא ישים לב, נו, בועז. לא, ישימו לב, הטרור המושתק, 12 שעות האחרונות, ערבים השליחו אבנים לעבר כוחותינו, עיסאוויה בירושלים, נזק לנדד בפיגוע אבנים לעבר כוחותינו, בכפר השילוח בירושלים, אבנים הושלכו לעבר רכב בכביש 458 סמוך לאלמוהר, נזק לרכב בפיגוע אבנים סמוך לחיזמה, נזק לרכב בפיגוע אבנים סמוך לנגועות שבאזור החוברון. כתבנו כאן 18 פיגועים ב-24 שעות האחרונות, אבל אני אספר לכם שלפני שעה קלה, ניידת משטרה שחונה בשואפת, ניידת סמויה שחונה בשואפת, בום, בכתב, נזק מקדימה, נזק מאחורה, אפשר לראות תמונות ב-04, מי שרוצה, אחרי השידור. כנראה לא הייתה כוח סמויה. אתה יודע, הם רואים רכב מספר, זה לא משנה, יהודים, שוטרים, כולם אותו דבר. כן, כן. העיקר לרצוח, ניסיונות רצח, כמו שאנחנו אומרים. לפני שהרב אבישי יש קצת איך הפרשה בדיוק מראה, מה קורה פה בארץ, בדיוק, הכל אותו דבר. אני חייב מילה אחת על איחוד מפלגות הימין, גם דיברו איתנו כאן בנושא הזה. אני אישית חושב שהמפלגה הזאת קשלה. במה היא קשלה? קודם כל הבית היהודי, כל ההבטחה שלו, עוד לפני הבחירות האלה, לא עמד בשום דבר שקשור למפלגה דתית. שום כלום בתקופת בנט, שום כלום, ההפך.
הרפורמים שנתנו להם את הרחבה, שזה בכלל בניגוד גמור לציונות הדתית, זה בכלל... בניגוד גמור לתורה. זה ברור, אני מדבר עכשיו גם על המפלגה עצמה. התורה מדברת נגד הרפורמים? טוב, זה חדש לי, אבל בסדר. מה זאת אומרת? יש הלכה, איך צריך להתנהל. אה, לא. לא ראיתי בתורה שיש בר מצווה לחיות, אתה יודע. תורה שבכתב. כן, ויש גם תורה שלהם, תורה מיוחדת. וכל הנושא הזה של שבת, כל הקמפיין האחרון, כל מסע הפרסום האחרון, של המפלגה, של איחוד מפלגות הימין, אנחנו נלחם בביטחון, אנחנו, זה כל מה שלא קשור אליהם, הם ילחמו. לא היה כלום, אז הוצאתי נגדם איזה פוסט וכתבתי, איך אתם רוצים עכשיו, אחרי שבנט עוזב, תחזרו לפחות לבייס שלכם, תדברו על שבת, על הלכה, אז תקנו את הסרטון, הם תקנו את הסרטון, אבל מי שנשכח, בשבוע האחרון ממש, שווה לבחירות בבתי הכנסת חילקו פלייר, גם שבת, אנחנו נשמור גם על השבת. אז מפלגה, מה קרה? הציונות הדתית שהייתה מצביעה למפלגות האלה, אמרה, אם חבר'ה כאלה שלא עושים כלום, אנחנו הולכים למפלגות אחרות. וגם עוצמה יהודית לא הצליחה לעזור להם. גם הם שם חיילים ואבנים, חבר'ה, לא הלכתם על הבייס של הזה, קיבלתם בראש. בואו רגע נעבור קצת, נרגיע. פרשת שבוע, סוף שבוע, נרגעים. חבר אותנו. טוב, אז קודם כל, מה שאתה אומר, זה קשור מאוד. אנחנו דיברנו בשבוע שעבר על המצורעים, על אותם אנשים שהם... פרשת הזריע. זה היה פרשת הזריע. דיברנו על המצורעים ועל החטא שלהם בלשון הרע. היום, בפרשה שלנו, לא בכל שנה זה ככה, אנחנו קוראים את שתי הזריע הפרשיות... הזריע מצורע, כן. באופן נפרד. אז אנחנו יכולים להתבונן לפרשת מצורע. פרשת מצורע זה כבר התיקון. התיקון לחטא. איך מתקנים את החטא? אז אותו אדם שהוא מצורע, הוא צריך להביא עץ ארז ואזוב ושני תולעת. עץ ארז הוא גבוה. מצד שני, התולעת, כידוע, נמצאת במקום מאוד נמוך. כלומר, אותו מצורע שדיבר דיבורים גבוהים, ויצא מחוץ למחנה, הוא לא בוא תחזור ותהיה ענב. תהיה חלק מהאנשים, ותדע לדבר את הדברים ברוח שלהם. מה הכוונה? ואת זה אני אומר לכולנו, אני גם אומר לך בעזרת השם שאת נכנסת לכנסת ישראל, שצריך להיות ברוך אומר ועושה. ובהקשר גם למה שאתה אמרת. הפרחנו הרבה דברים בשבועות האחרונים, דיברו על הרבה דברים. אנחנו מאחלים באמת שכולם יהיו לא רק עץ ארז. לפני הבחירות אתה אומר כל כך הרבה דברים, גם תרד למטה, תהיה כמו מרן הרב קוק. מרן הרב קוק היה חותם בחותמת שלו, עבד לעם קדוש. השליחים הם עבדים של העם. הם צריכים לראות מה באמת נמצא בעם, מה כואב לעם. במובן החיובי כמובן, כן? ואת זה לעשות. אותם ציפורים שהמצורע היה מביא, גם כחלק מהתיקון שלו, הציפורים הם פטפטות. הם מדברות הרבה, אבל הוא היה מפריח איזושהי ציפור לשמיים כדי להראות שאני לא נשאר רק במחשבות כאלה גדולות, אלא אני גם נמצא... עמוק עמוק בתוך העם. אגב, הרב קוק קורא עצלן לאותו אדם שיש לו רעיונות גדולים, אבל הוא לא יודע לחבר את זה לעולם המעשה. אני חושב שזה צעידה לדרך שאפשר לתת לכל אותם אנשים שנכנסו לכנסת ישראל. אני קשה לי לקרוא להם פוליטיקאים. אני עדיין נמצא בתמימות הזאת של שלוחי העם. הם השלוחים שלנו. ואם הם השלוחים שלנו, אני מברך אותם. אנחנו יצאנו בית הכנסת כל שבת שפותחים את ארון הקודש, אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו, מברכים אותם. שייתן להם הקדוש ברוך הוא עצה טובה. אז העצה הטובה שאנחנו נותנים להם מתוך הפרשה, זה את כל הדיבורים הגבוהים תעבירו למעשים ממש. אז כמו שאתה אומר, תוכל פה בעוד 4 שנים לבוא ולהגיד מה שהובטח, קוים. לא נספר על יאיר לפיד שאמר שהוא ימרר את החיים לליכוד. זה השליחות שלי. בקיצור, כבוד הרב שייש קורא פה להחלת החוק הישראלי בשטחים, קורא פה לחוק המשילות, קורא פה לחוק הפרדת הרשויות. אשריך צדיק. קיבלנו את הרמז. תעשו מה שהבטחתם, הבנת? נעשה בעזרת. כל דבר שיחזק את עם ישראל. תורת ישראל וארץ ישראל. מסכנה, עכשיו זהו, גמרנו הפרשנויות, עכשיו זה עבודה. העבודה היא חיינו. השבוע הסתובבתי בתחנה המרכזית, ראיתי בעלי החנויות, מקבלים אותה בסבר פנים יפות. פגשתי אותו בתחנה המרכזית.
גרתי שם כמה שנים, תודי. כן, כשראיתי אותך, כן. יורד מהבניין החדש ליד הבניין. בניין החדש, מה את רוצה שאני אגור במערה? חס ושלום שתגור עם מסתננים אריתראים באותו בניין. למה גרו אצלי? חד משמעית לא. שלא יסדרו לך נהג אריתראי אולי בתעת יד. זה לא יקרה. אולי זה יותר זול. הכל יכול להיות כאן במדינה שלנו. הכל יכול להיות. יש הרבה דברים מתקן. אנחנו מבטיחים לכם שבתוכנית הזאת אנחנו נבקר גם את הממשלה שלנו כשצריך. ואת ראש הממשלה שצריך. אנחנו לא, זה לא עניין של ימין או שמאל. מה שאנחנו חושבים שהוא ראוי לתקן גם... אבל אני דרך אגב, אהבתי לשמוע את שהוא אמר שאנחנו בתהליך שלום עם אויבינו, עם הערבים. אהבתי את זה בנאום. דפנה כהן ציוני כותבת, הייתם צריכים להזמין את אלדד יניב להסביר את הכישלון. טוב. נזמין. לא נזמין. יצא שלא נזמין לפי, עשיתי אבא אימא, יצא לא נזמין. מה אתה אומר על מפלגת העבודה, על זה שמרב מיכאלי בחוץ? תראה, אני אספר לך סיפור. מרב מיכאלי? לא מרב. אני אספר לך סיפור על מפלגת העבודה. כן. בשנת תרצח, 1938, ביקר, והוא ביקר יותר מפעם אחת בארץ ישראל, אלברט איינשטיין. בן גוריון לקח אותו לכותל. מה ראו בכותל? יש לנו חצי דקה עד לנאומו לרעיון עם ראש הממשלה פה, כן, אז נזדרז. כרגיל, יהודים חרדים עומדים ומתפללים. מצביע בבוז בן גוריון על היהודים הללו, ואומר לאיינשטיין, זה הדור האחרון שיש יהודים כאלה. כן. אנחנו מגדלים כאן דור חדש. עברו 81 שנה. וש"ס. כן. ואגודה, כל אחד... קיבלו 33% יותר מאשר מפלגת העבודה. טוב, אני מציע לכם, צופים יקרים, לקרוא את התגובות בפייסבוק, ספר הפנים, לקרוא את התגובות המצחיקות אפילו, יש תגובות נחמדות ויפות, הרשת בכלל היום הייתה עם דברים מצחיקים, אין על עם ישראל, זה פשוט מדהים. עורך דין יורם שבתל, תודה רבה לך. זה אגב הזדמנות, בדרך ל... אירוע של מני אסייג, נועה ביתו, חוגגת, יש שם חגיגות של ניצחון. כן. בהחלט מזל טוב, אנחנו בדרך לשם. עורך דין יורם שפטל, תודה רבה לך. תודה כבוד הרב אבישי. ולצופנו הערבים. תודה רבה. חברת הכנסת מאי גולן. תודה. הנה, תודה הכתרנו רבה. כאן, אנחנו כאן מכתירים. כאן הכרזתי, כאן הוכתרתי. עורך דין ארי שמאי. תודה רבה. ותודה לכם, אהובנו היקרים, צופי ערוץ 20, אנחנו כאן בשבילכם, כרגיל, תמיד. אחרינו, ראש הממשלה, רעיון, אתם זוכרים שלא רצו להשמיע את הרעיון בערוץ 20, אסור, ועדת הבחירות. עכשיו אנחנו נשמיע את דברי ראש הממשלה ברעיון שהוא העניק לנו כאן בערוץ 20, לריקלין ולמגל, אחלה רעיון, תראו אותו, אחר כך עם סיכום החדשות. עד כאן מאולפן הפתוח, לילה טוב.